איזה שנה חרה, אה? היי, מה קורה? התגעגעתם אליי? אל תשקרו, אני יודע שהתגעגעתם אליי. עבר יותר מדי זמן מאז שבאמת ישבתי ככה מול מצלמה וראיתי את עצמי. אני צריך להסתפר. איזה כיף, מאוד התגעגעתי לזה. אבל אתם יודעים למה אנחנו פה. 50,000, בייבי! 2020 הייתה שנה... לא קלה. אבל היי, עברנו אותה. אנחנו ב-2021, ומי יודע, אולי השנה הזאת תהיה יותר טוב. מה? מה קרה בארצות הברית? אני לא יכול להתחיל להסביר לכם כמה אני מתרגש לעשות את הסרטון הזה. 50,000 זה מספר עצום, ותודה רבה לכל אחד מכם שעזרתם לי להגיע עד היום. אם אתם נהנים מהסרטונים המטופשים שאני עושה, גם אני. אז הספשייל הזה הוא בעצם מקבץ גדול של הרגעים הכי טובים מ-2019 ו-2020. אספתי הרבה קטעים שונים מהערוץ שלי, מהערוץ השני, ובנוסף רון נתן לי גם רשות להשתמש בקטעים מהסרטונים שלו. רון, תודה רבה, אני מקווה שמה שאמרת על העורך דין היה בצחוק. אז, למה אנחנו מחכים? תביאו משקה קטן, תביאו חטיף, ותתמקמו. ורק עוד 50,000 עד 100,000, בייבי! איך רואים לשיר הזה עם הגניחות? זיהוי שירים, מוזיקה. עם הגניחות. זה מצחיק, אני יודע לאיזה שיר הוא מתכוון. הוא מדבר על השיר הזה עם ה... יכול להיות שהוא מדבר על דמי טוקוסיטה. אני רוצה להרוג את עצמי. עומר, מה זה? מה שלחת לי? ברוכים הבאים לתוכנית הטבע שלנו. אנו באנו לכאן בשביל לחקור שני מינים מאוד מאוד מעניינים. אתה דפוק, מה זה? אנחנו נוכל להתחיל לשמוע את הצפרדעים אשר מקרקרות בלילה. זה כל כך מעניין, הצפרדעים. ואם אתם תקשיבו טוב טוב, אנו גם יכולים לשמוע את הצרחות של הקופים. וואו, איזה אוטיזם. הדבר הכי טוב זה ראיתי כל החיים שלי, אתה דפוק. זה התוכנית טבע החדשה שאני עובד עליה. איזה יופי. עכשיו השאלה היא מי הקורבן הראשון שלי. מר פלמינגו, את מי עליי להרוג? מה? את כולם? רעיון טוב. או, אריק אתה הולך למות. אריק אתה הולך למות, אריק. אני הולך פשוט לרצוח אותו. תמות. או, אריק מת! אריק מת! כן! עומר הסוונט, עומר הסוונט, ראיתי במצלמות. עומר הסוונט? כן. עומר? כן. קרידוס אמיגוס, נו סונטו, פורטו. תקשיב, אחי, זה גם הפעם הראשונה שניסיתי את החרא הזה במשחק. מר גיימר ואהוב. רק רציתי להגיד לך שיש לך פיפי קטן. אני חבר שלך. לא, אני חבר שלך. די. כשהדרך נראית ארוכה ואתה רחוק מיטתך הרכה, תמיד תזכור שאני שם בשבילך כי אני חבר שלך. אני חבר שלך! אוי לא, הפו-פו, זה הפו-פו! אורי, כשרשמת את זה לבוט, לא היית צריך לרשום פעמיים אני כושי יו-יו, פעם אחת. יש לי מילה. מה? כן, יש! עומר יומד זאת. אתה לא צריך לצייר, עומרי. מה, אחי, מה? ברור. אובמה 28. לא מצחיק. אני לא מאמין. אני לא
לא מאמין. מה הסיכויים שזה היה זה, אה? אפס, אפס. הבורקס של אבא היה מקום נפלא עם בורקס מדהים במשך שנים. כל פעם שהייתי באזור הייתי נעצר ונהנה מבורקסי טרד עם גבינה קטנים וכגודל הציפייה, גודל האכזבה. במקום בורקס נהדר עם מלית, כפי שהיה בעבר, מי אומר מלית? סליחה, קיבלתי בורקסים שברובם בצק דחוס, הרבה משקל, כמעט ללא מלית, יותר גרוע מסופר ובצק שמנוני, מלא מרגרינה. וואו, מה קרה לאבא אחי? אתה מבין שהוא הסתכל על החרא הזה והוא עבר מנטל ברייקדאון. מלית! המלית! הבן אדם הזה ראה את כל החיים שלו עוברים לו מול העיניים. אני הנכד, אתה הסבתא שלי, אני הנכד שלך ואתה צריך לגלות לי שאתה מכור לקרק קוקאין. היי סבתא! סבתא? אני צריכה לספר לך משהו, נכד יקר. ספרי לי. אמן. זה השם שלי, כן? אתה מאומץ. אבל זה לא קשור, זה לא קשור למה שרציתי. אני מאומץ? אל תתעזוב, זה לא קשור. זה מה שעשיתי, עשיתי סמים. סמים? איזה סמים, סבתא, על מה את מדברת? זה עוזר מאוד, תקשיב לי, זה סם נחמד, זה נקרא קרק קוקאין. וואט דה פאק, סבתא! איך הצלחת להשיג קרק קוקאין? אוכלת את זה. מה אוכלת את זה? שניצל זה טעים. שניצל זה טעים, יואו. יו, שניצל זה טעים. שניצל זה טעים, יו, יו. תקשיב, אני לא יודע על מה אתה מסתכל, כי אני מנסה למצוא את החגב, אחי. איפה הוא? איפה החגב? איפה החגב, רון? פספסת, פספסת. החגב, החגב! יצאו את הלוחמניה בין הענבים. זה הכל לוחמניות, אין פה ענבים. לא, שיט, בטעות לחצת לי! מה, זה בולשיט, בחיים לא היינו מוצאים את זה. זה לא שונה משום דבר בתמונה הזאת. למה אני בעצם טכנולוגי? לפני המבחן אני כזה, וואו, מעניין כמה טכנולוגי אני, ואחרי המבחן אני אהיה כזה. אני לא שבע שאלות, בגלל אם אתם פועלים מהראש, או... אני לא שבע שאלות קצרות, בגלל איך יראה הבחור שטט. הבחורה שטט. אימפוסטר. סימון השם. אימפוסטר. חבר'ה, אני אימפוסטר, אוקיי? אוקיי, חבר'ה, מי האימפוסטר? אחי, סתיו אימפוסטר. זה סתיו, סתיו אימפוסטר. סתיו אימפוסטר. Oh my god. Oh my god. What the fuck? סתיו, רוצה ללמוד דברים חדשים איתי? לא. אני אקח את זה ככן. הידעת? אם תיגע בלשון בזמן הפיוק, אתה תפסיק לפהק. הידעת? דיבור בקול עמוק יותר עוזר לבסס עליונות על האדם איתו אתה משחר ומשוחח. זאת הסיבה שאני קורא את זה בטון הזה, סתיו. הידעת? יתושים נמשכים יותר לאנשים שאכלו בננה. אתה מזן בשכם, מה זה אחר הזה? או שאתה מזן בשכם או שאתה רואה את זה. הידעת? ענבים מתפוצצים במיקרוגל. סתיו, ידעת? מילקשייק בננה הוא התרופה הטובה, טוטפה הטבה. וואלה. לא ידעתי, נראה שזה ספציפית לא ידעתי. המוח שלי הפסיק לעבוד באמצע. הידעת? כששני אנשים... הידעת? נמנו בשעות הצהריים. What the fuck, אורי, מה זה? אני לא אוהב את זה. זה תינוק של במבה עושה וואו. תמחק את זה, אורי. למה? למה הם גרמו לו לעשות את זה? סתיו, שים שנייה את הפרסומת של במבה. רגע, זאת שהוא לימד איך לעשות את זה, או זאת שהוא אמר... אשכרה לא שמעתי כלום ממה שאמרת. עדן, מתוק. היי עדן, מתוק. היי עדן. אוקיי, הבנתי, סתיו. ככה גיהנום נשמע.
אתם מוכנים? אתם מוכנים? אתה יכול לשים את הסרטון המומלץ הבא, הקורונולה? גי, את הבית של בומבה. קורונולה. אתה יכול לשים את זה. זה הסרטון, זה הסרטון. אנחנו צופים בקופיקו. אני יודע מה היה הפוך את זה ליותר טוב. לא, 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 אל תעשה לזה. אוי, בבואי, אוי, לא. זה שיט פוסט, כאילו. סתיו. סתיו, למה אתה צוחק מקופיקו רוקד? אני כשההורים שלי נפטרו בתאונת דרכים. אוקיי, אתם יודעים מה? אני הולך לנסות משהו, בוא נראה אם אתם תבינו את זה ככה. אני לא מספיק בקיא. אורי, אורי, אתה יודע מה זה אורי? אורי, תן לי לעשות לך המחשה קצת יותר טובה. היי, עדן! אתם יודעים מה זה כלבי פנורמה? מה זה? מה זה עובר? כלב. אני לא חושב שזה כלב. תראה, יש גם אחד ארוך. אם שהתגעת בזה, יש גם אחד ארוך! זה חזרת בתשובה, אחי. רגע, עכשיו שמתי לב שהזקן שלך מרומפה. אני רוצה שתדפיס את התמונה הזאת ותדביק את זה נקי. עוד יוצא! עוד יוצא! אחי, הוא מדפיס את התמונה שלך, הוא לוקח קקי קקי גדול. איזה בזבוז של דיו. אומנות. אולי עדיף שאני אצלם את זה ככה, אופס. ארתור, מי ארתור? אוי לא אחי, איך מציינים שלבוב? אני לא חושב שזה השם של החיה. עובר, מה אתה ציירת? זה הארתור שלי, הוא יצא לי טיפה אביבי. אחי, ציירת פרח. אני חושב שהייתי די קרוב. טיפה פספסתי את האף שלו. אני רוצה לדעת מה קרה לשן השלישית שלו. אני רוצה לדעת מה קרה לכל הלסת העליונה שלו. בואו נעשה את ג'ימי ניוטרון. ג'ימי ניוטרון? וואו, אני לא זוכר איך הוא נראה. אין לי מושג, אין לו סרטן או משהו? לא, עומר, זה דוד. זה מי? לדוד שלך יש סרטן? דוד. למי? דוד. אובמה. זה אוכל? לא, לא, לא. אתה בשביתת רעב? כן, אני לא אוכל עד שאנחנו מסיימים. הוא אוכל. אתה רוצה לשמוע את שיר הווד שהמצאתי כדי לחצוב לך ווד? השיר לי אותו. זה שיר הווד שאני חוצב לאומן. הוא ממש קצר, אבל הוא רון, תביא לי גרזן. איפה אתה? רון, תביא לי גרזן. איפה אתה? שטלת, זכן, אם מדברים. תביא לי גרזן. אתה רוצה ללכת איתי למשחקייה? כן. בוא נלך לשחק. אני די מעדיף שלא תבוא. אנחנו שנינו מעדיפים שלא תבוא. אני רוצה ללכת עם סתיו לבד, אתה לא מבין? אבל בכנס מטבע. בא לי גם. מספיק. מישהו מת. טוב, אני הייתי בקפיטריה, אני עכשיו עשיתי את ההורדת קבצים ולא ראיתי פה אף אחד, אז אני די רחוק מהאקשן. רגע, אורי, איך אתה יודע שזה רחוק מהאקשן? הוא לא אמר כלום. כן, אני הייתי על השטק. כי אין פה אף אחד. לא, אז מה שאין שם אף אחד? אחי, אני לא יודע על מה אתה מדבר. אני לא יודע על מה אתה מדבר. אז... אהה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 ה אחי, אני באמת לא ידעתי על מה דיברת. תגיד, ליאון, הברכיים שלך כואבות? לא, למה? כי קפצת למסקנות אחוז שרמוד. חיים זה לא הכל. סנטה קלאוס חוגג עם יונה. תודה, סנטה. מילות חוכמה של קריסמס. אתה חושב שברוקולי זה קשר? אני לא יכול, אני מסתכל על קופיקו בעיניים ואני לא מכיר את כל מה שאתה אומר לי. שתי זוגות ואני בגן עדן. אני בהתחלה חשבתי שכתוב עוד שתי דקות ואני בגן עדן. זה חולצה של מישהו שהוא על ארס דווי. מה זה ארס דווי? זה לא קצת משקר הרבה? אמריקה, don't worry, ישראל behind you. אומייגאד. וואו. למה זה רק אמריקה? למה אני כזה, באתי מאורוגוואי ואני שמח וואי וואי וואי. וואו. רון, אתה תופס מהר, אולי אתה צריך להתחיל לעצב חולצות בשביל האתר הזה. דברו איתי, חבר'ה. בנים,
אתם אוהבים, אוהבים דונלד פשוטות, מביאות או אין גדי. לא יודע, אני אישית, אני אישית מעדיף מישהי ששותה מי עדן. אפשר מוטיבציה להתקלח? מוטיבציה, עייפות, סמיילי עצוב, אוף, מים. תמונה של איזה פאקינג סופרמן. למה אבל, למה אמרת את זה כמו הפתיח של האבטאר? מים, עייפות, סמיילי עצוב, אוף, ארבע אומות חיות בהרמוניה. זה פרפר ממיינקראפט. מה זה? למה הכל מרובע כל כך? קסילופון, איך זה קסילופון, עומרי? אחי, זה הדברים האלה עם ה... טינג טינג טינג! כן. לא, לא, עומרי, קסילופון זה ככה. הבנת? יש לך קסילופון בחדר? אחי, תקשיב, אני לא אומר שכן, אבל אני גם לא אומר ש... מעניין. למה אני מחזיק גרסה קטנה של עצמי? איך אתה מרגיש, ילד קטן שלי? אני מרגיש סבבה דווקא! מריח משהו? מה? מה אתה מריח שם, עומר? אני מריח כספי! תסתכל לי טוב בעיניים. אתה לובש משקפי שמש! סליחה. איזה הבלוק אהוב עליי להרים. אני קורא לבלוק הזה איתן. אחי, כאילו הוא סך הכל מנסה לעשות את העבודה שלו ואתה בא ומציא לו. אדוני, אתה מוכן לא לבעוט בנו בבקשה? מה זה, אתה בסדר, עומר? פאק, אחי, נכנסתי לממד של הגיימרים. יואו, יש פה אבו נפחה מעופף באמא שלי. תעשה לי שיתוף מסך לאבו נפחה, אני רוצה לראות. אומייגאד, באמת יש אבו נפחה בשמיים. אני אבוא אליך, אבו נפחי. אל תלך לשום, וואו! אני אעשה לך אוטרו באוטרו מצולם. ספיידרמן. אני סוניק. פלג, תעשה את ה-Oh shit, a rat! Oh shit! Spider! Oh shit! אתה מחליף בגדים במקום הזה. אה, כן, אני צריך לסגור את כל. כדי פעם הם רואים אותי ערום. זה הם! זה הם! השכנים שם! השכנים צופים בך. כן, וגם יש כאילו... כן! ביי פלג! ביי! ביי! חכה, יש לי ריקוד בשבילך לעשות. ריקוד? זה הרחננה הזה מהפלייף, לא? כן. רון? נחש מה הגיע? מה? מה זה? מה? מה זה יכול להיות? מה הגיע? מה זה יכול להיות? פצפצים! סבבה, יפה, עכשיו כשעברנו את החלק הזה של הסרטון, תראה איזה יופי, הוא נראה כמוך את האמת. כן, מאוד דומה לי. אוקיי, זה החולצה הראשונה, כפי שאתה יכול לראות, איכות, זה... עכשיו שאתה רואה אותה בריא לייף, כמה היית מדרג אותה מאחד עד עשר? אתה יודע מה? אני אתן לזה חמש. אתן לזה חצי. אני יודע מה. אז הדבר הראשון שאנחנו נוכל היום, למה כל כך סטיק עם מלא... או, חלב! צ'ירס! צ'ירס, אתה צריך לפתוח את הקשקו. לא, לא פותחים את זה, עושים את זה ככה. אתה אוהב את זה? כן, כן. אני פשוט ישיר לי את החלב בלי הקלאש. וינגלס. אי אפשר, גם עם זה אי אפשר לטעות. אתה יודע מה? אני אשיר לך את זה כבר. איזה... אני לא יודע לקרוא. אני לא חושב שזה היה בתוך הסוויט בוקס אם ירושה לי להגיד. לא, לא. היי פרדי, הרבה זמן לא התראינו, מה שלומך חבר יקר? תגיד, אתה הלכת לאורתודנט לאחרונה? כי אם לא, אתה באמת צריך, השיניים שלך טיפה... כאילו, אני מודע לזה שהפיצריה קרסה וזה, אבל קצת טיפוח עצמי לא יזיק לאף אחד, אתה יודע. מה זה? אני יודע מי זה, זה מייק ויסוצקי. אני לא מבין שאני עושה את זה. אוי לא, איך עושה את זה? איך עושה את זה? איך עושה את זה? איך חפשת את זה בול. מייק ויסוצקי. אני לא יודע איך עושה את זה, איך עושה את זה? מייק ויסוצקי. מייק ויסוצקי, אתה רציני?
אורי אמר את זה שאת בבובות. אוי לא. אני חושב שפשוט כל אחד ישלח משהו. אני חושב שאתה צריך להיות בשקט, סתיו. אתה יודע מה אני חושב? אתה יודע מה אני חושב? אני חושב את זה, אחי. אתה ציירת את זה? לא. צייר את זה. אני לא יודע, אחי. אתם רוצים לראות את הציור שאני ציירתי? יאללה. אוקיי. ציירתי ציור במיוחד בשביל הסרטון הזה. זה אני, אבא ועזרה השכן. אבא לא. אבא משתכרית פה מצונזר או שזה סתם... עומר, באמת ציירת את זה? כן, אני ציירתי את זה. רגע, אני רוצה לראות לכם טאמנייל שאני מצאתי. אני אוהב את החץ האדומי. אני מנסה להסביר על התמונה שלי. משום מקום אתה פשוט מפציץ את זה. כן, תינוק בן 18 עד 24. תמיד ידעתי שהם איתים שם בבריטניה, אבל לא ידעתי עד כדי כך. גודלים ממש לאט, אחי הילד הזה בן 34. גם מה הגרף מראה שככל שאתה מתבגר ככה, אתה הופך מפחות אירופאי ליותר בריטי? עזוב, אני אוהב את זה שכשהם מחליפים גילאים, הם גם מחליפים מינים באמצע. תתכונן, הלורד אפל מגיע. אני מיני מאוס. אני מאוס נקס. אני מאוס נקס. תסתרפו בפניי. אני משחק מייקראפט לבד, כן, חברים. למה אנחנו צופים בזה? אתה שמת את זה. אתה סגר. בסדר, אני... טוב, אוקיי, אוקיי, בוא נעבור למה שרציתי. זה לא מה שרציתי. אבל למה חיפשת גרפילד שירתך ומסעת את זה? מה? איך זה קרה? והוא נכנס לשרת שלנו במיינקראפט. וואט פאק, איפה עומרי נמצא? אתה יכול להפסיק לנהום אחרי כל מה שאתה אומר? תשמע, יש לי לאחד תקועה בגרון, ואתה לא מבין כמה זה כזה. אני כל הזמן הזה חושב שאתה מנסה להראות עליי איזשהו סוג של... אגרסיבי, אני אלפא מי. אתה מנסה להשליט טריטוריה. תראו את הסרטון ששלחתי. אנחנו לא רואים את זה. פאני אינגליש טיצ'ר. אני רוצה לראות את זה סתיו. What the fuck, אורי. גאליס. למה אתם חוזרים אחריו? הוא זה. למה הוא מרביץ? תכניס לילד המסכן. האותיות נמצאות. הידו. הידו. מה אומר? למה מחאנו כפיים? אומייגאד, אחי, מה קרה לו? למה הוא נראה כאילו צריך ניתוח באף? פחות 30 אנשים ביום באפריקה חוצבים אדמה עם מקוש. אומייגאד, זה משהו שכל כך אני אעשה באמצע סרטון. וואו. תקשיב, אתה גאון, אורי. או, וואו, אורי, אני חייב להגיד לך, זה יצירת מופת. תודה שאני מדבר גם בכל הסרטון. כן, ואני גם אוהב את החיקויים המדויקים שאתה עושה. וואו, כן, זה מגניב ביותר. מה, אחי, כמעט אי אפשר להבדיל בינינו. ככה מכינים ג'ודו במיינקראפט.